שלום וברכה, כולנו מחפשים זיווגים, ישועות, רפואות. יש סגולה שמתפרסמת בשנים האחרונות, ושמעתי רבים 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 נושו על ידה, אם זה ברפואה, אם זה בזיווג, אם זה בהצלחה במשפט, אם זה בכל מיני דברים, אם זה בבריאות. שמעתי אפילו ילד שגילו לו משהו, ואחרי זה שעשו את הסגולה, עשו עוד פעם צילום, והכל נעלם. סגולת רבי מתיה בן חרש. איך עושים את הסגולה הזאת? לוקחים 18 נרות, מניחים אותם על מגש, אומרים, הרני מדליק נר לכבוד נשמת רבי מתיה בן חרש, שיהיה ישועה פלונית, מדליקים נר וקוראים פרק פ"ו בתהילים. הפרק הזה עצמו, יש לו סגולות נוראות. זה מתחיל של תפילה לדוד, כי אני ואביון אני, אחרי זה שמח נפש עבדיך, וכל אחד שצריך איזה ישועה בכל דבר, הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישמח אותו. קוראים את פרק פ"ו, ואז שוב פעם חוזרים ומדליקים נר. הרי אני מדליק נר, הרי אני מדליקה נר, לכבוד נשמת רבי מתיה בן חרש, התנה. ואז שוב פעם פרק פ"ו, ככה עושים 18 פעמים. ולאחר מכן מוסיפים על זה, בפרק קי"ט בתהילים, שהולך לפי א' ב', פרק קי"ט, קוראים את אותיות קרא שטן, קוף ריש עין, סין, תת ונון, קוראים את כל הפסוקים ומבקשים בקשה אחת, ומבטיחים שבעזרת השם, כשיהיה את הישועה, נפרסם ונודה לבורא כל העולמים, שבזכות התנא רבי מתיה בן חרש, קיבלנו את הישועה שלנו. יש כאלה שמוסיפים ולוקחים 18 שקלים, ובכל פעם שמדליקים את הנר ואומרים את פרק התהילים, שמים שקל לצדקה, זה מוסיף לעניין הזה גם כוח התהילים, כוח התנא וכוח הצדקה. הקדוש ברוך הוא יושיע אתכם בכל דברים שאתם צריכים, בכל מילי דמיטב, אמן כן יהי רצון.